אז מה עשתה הכנסת? למעשה, מאז קום המדינה, זה לא דבר חדש, רק עכשיו עושים את זה יותר חזק. היא אמרה לבית המשפט העליון, אנחנו נחליט בשבילכם על בסיס של חוקי יסוד, על מה אתם יכולים לדון ועל מה אתם לא יכולים לדון. וגם אם אתם דנים בנושאים מסוימים, אסור לכם לעשות שיקולים על בסיס של סבירות. אתם חייבים לעשות את השיקולים כמעט לפי איך שאנחנו אומרים לכם. למעשה, בית המשפט העליון הופך להיות למין שלוחה של הכנסת, שעושה חותמת גומי כמעט על כל חוק. ויש בזה סכנה עצומה, כי אין למעשה שום גוף שבודק אם הממשלה הזאת באמת, או הממשלות, מאז קום המדינה, לטובת התושבים, לטובת היהודים, לטובת הפלסטינאים, לטובת התושבים כולם. פלסטינאים לא יכולים לבוא ולהגיד, אנחנו רוצים את האדמה שלנו חזרה, אנחנו רוצים להיות אזרחים, כי למעשה ברחנו רק בגלל אלימות. יהודים לא יכולים לבוא ולהגיד, למעשה מי שמחליט על חוקי הגירה, זה רבנים שמחליטים מי הוא יהודי ומי הוא לא יהודי. ויש עשרות נושאים שבכלל אי אפשר להעלות אותם. ובכך שלא מעלים אותם, הם לא נעלמים החוקים האלה, הם לא נעלמים הבעיות האלה, לא נעלמות. הם רק נשמרות ומתפרצות באיזשהו שלב, ובהרבה מקרים הם מתפרצות נגדכם. נגדנו, נגד כולם. תודה.